מורידים את הסטנווי למטה דרך חור, רואים את הבמה, מתן וילנאי השגריר שלנו ואשתו, וזה פסנתר חדש ששמו, שהוא יותר קטן אני חושב, הפסנתר שאני ניגנתי עליו, כרגע יורד מתחת לבמה, ומחסלים פה את כל ה... תראו איזה יופי של עוגב, איזה גודל של אולם, ותראו איזה גודל, ועכשיו הופ, הפסנתר יורד ונעלם במרתף. יש איש מפעיל. It's very nice. מדהים.